כל אחד והמסורת שלו, וגם כמו שהוא קצת מסורתי. ויכול להיות, במחקר שאני עושה, יהודי המזרח, כשהם עלו לארץ, הרבה יותר שומרים על הזהות היהודית שלהם, לא מהמקום הדתי, אלא מהמקום של לכבד את אמא ואבא. לשמור על השושלת, מה שביהודי האשכנז פחות, לפחות במחקרים שאני הייתי בהם. אבל מיכאל שם ברקס חזק מאוד מאוד, אמר לא יקום ולא יהיה, ולדעתי הוא שילם למשה שגם יגיד שהוא לא מסכים. ואז... הטקסט של פיידי שפותח את הקטלוג עוסק בעצם במקום שלו בתוך המסורת. ובתוך הטקסט שלו הוא עומד את זה. אתה צודק, נכון. זה גרסה יותר משוכללת, ובעצם זה ציטוט מתוך הטקסט שהוא כתב לקטלוג, לשאלתך. כן. אני גם פרסייה. היחידה פה נראה. למה? אני מהקהילה שאני מגיעה ממנה, מה שמך? ליאת. עם אומנות אי אפשר ללכת למכולת. נכון. אין הרבה אומנים. אם יש כאלה מתעסקים במוזיקה, זה לצד השאר העניינים שלהם. איך המשפחה המורחבת שלך, הורים, אחים, דודים, התייחסו לעובדה שאתה איש רוח נטו? איך הם התייחסו לזה שאתה אומן? שאתה אומן, איך הם קיבלו את זה? זה כל כך שונה מהדברים שלך. אז לא יודע. המשפחה הגרעינית, משפחה שלי המקורית, היא עסקה באומנויות שלו. עסקה בעיקר במוזיקה. יותר מזה אני בעצמי מנגן כינור. וההורים שלי גם הם עסקו בנגינה בכלי מיתר בעיקר. טר, יודעים מה זה טר. אחד מהאחים שלי הוא אפילו הפליא לעשות, הוא הוציא מילון פרסי, עברי, צרפתי, מילון בכתב יד. והמילון הזה עדיין עוד בכוח, מי ייקח אותו בארץ, כן, אני רוצה להחסן אותו. אז כך שמבחינת האמירה, סביבה, אני חייתי בסביבה ממש יוצרת, אומנותית, וגם נותנת לחברה, ואנשים ראו את הדברים האלה. אני לא רוצה לדבר על דבר שעשו בסרט פעם, באשדוד עשו סרט עליי, כשהמוסלמים גנבו אותי באיראן, עוד לפני שאני עליתי לארץ, כן? כי למה? כי הייתי ילד פלא. והיה קשה מאוד למוסלמים לראות יהודי שהוא כזה נגיד. ואני הופעתי על הרבה מאוד בנות בכינור, בעיקר בכינורים בתזמורת המקומית. וכך שנוצרו אצלי אותם היסודות של האמנות, של יצירה, של יצירתיות וכו'. מה שאת שאלת ממש במשפט הראשון שלך, עם אמנות אי אפשר ללכת במכולת. זו התפיסה של המשפחה שלי. כן. אז מסתבר שכן אפשר. כי אחרת אני לא הייתי עושה 144 עבודות קיר. זאת אומרת, הקיבוץ כבר מרחם. והחברה שאני חייתי בה, היא קיבלה אהבה ושילמה על העבודות האלה, עובדה שהן כל כך הרבה מקומות בארץ, ובחוץ לארץ. זאת אומרת, יש כנראה גם איזשהו דבר מאוד מאוד מיוחד ומצוין שלא כל אומן יודע את זה לצערי, והיחסי ציבור מאוד מאוד חשובים. אתה צריך לדבר עם אנשים, אתה צריך לשכנע אותם. אני כרגע עובד על איזו עבודת קיר 4 מטר מרובע, לא יותר. אני כבר מעל חצי שנה, אני עובד עם עצמי, על עצמי, מה לעשות וכו'. בשביל לתת עבודה מושלמת, ובשביל שאנשים יעברו לראות את זה. לא מדבר, לפני כמה דקות דיברתי איתך, ואיך שלך?
וסיפרתי לו שעשינו גם קהילות שהרידו אותם אחר כך. קהיל הגדול של משה קסטל ושלי, שעשינו אותו לפני 12-14 שנה, גם הקמנו אותו בחזית של מבנה מאוד מאוד ידוע, מגדל משרדים בפורסם. מגדל משרדים. ומישהו בא וקרא את הבניין, ולא מצא חן בעיניו כל הקהיל הזה. אז היינו צריכים להוריד את הקהיל, לאחסן אותו בטקסט של הבניין, עדיין זה נמצא שם, נדמה לי, עדיין, וזה לא קרה הרבה פעמים, אבל נראה, בבקשה, אחד האומרים הגדולים של מדינת ישראל, משה קסטל, עשה יחד איתי, הוא לימד איתו את הקהיל, ואת הקהיל הזה הורידו למה, מכיוון שעל הפלקט הגדול ששמו במקום, קיבלו הרבה יותר כסף מאשר מישהו שמסתכל על הקהיל של משה קסטל. אז זה תמיד. משה, תספר איזה ענף, כמה, אז שאלנו אותך, מה היה גודל הענף, ההכנסות שלך? הענף בקיבוץ. הענף שלך. היה ענף על שמך בעצם. זה כדי לעודד את ליאת, שאם תרצה לשנות, מקצוע, זה לא מוכר. אני רק מביאה תפיסת עולם מהקהילה שלנו, כן? אני לא... פרסים ומתח.